שלום וברוכים הבאים, מה שלומכם, איך אתם מרגישים? אנחנו כאן איתכם בגן האמונה, בגן המתוק, מנסים עדיין להביא אהבה לעולם, את בשורת האהבה, כי אנחנו רואים שבאמת יש הרבה שנאה, והשנאה הזאת היא בתוכנו. ולכן אנחנו צריכים להשתמש בכוח של הצדיקים, צדיקים שמלווים אותנו במשך כל הזמן, שמורנו ורבנו הרב שלום ארוש שליטה מקושר אליהם, זכינו גם אנחנו להיות מקושרים אליהם. ואחד מהם, הוא הצדיק המופלא רבי יהודה זאב לייבוביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה ראש למד וב צדיקים, והוא הצוואה שלו היא צוואה מיוחדת שכולנו ממש מנסים כל הזמן להתחזק, להתפלל, לקיים את הצוואה הזאת, ואתם תשימו לב כמה אהבה יש בתוך הדבר הזה. רבי יהודה זאב לייבוביץ', עליו השלום, ציווה אותנו לוותר, לרחם, לוותר, לעזור, ולא לצעוק על אף יהודי. עוד הפעם, לרחם, לוותר, לעזור, ולא לצעוק על אף יהודי. צריך להבין, לרחם, ברחמיו על כל מעשיו, גם הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו בכל רגע ורגע, כל רגע נתון. אז בוודאי גם אנחנו צריכים שיהיה לנו רחמים, אגב רק שנדע שמישהו מרחם על הבריות, אז גם חז"ל אמרו מרחמים עליו מן השמיים. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. לרחם. לוותר. איך אומרים? אל תהיה צודק, תהיה חכם. לוותר. לתת כל הזמן, כמו שאומרים לילדים, תוותר לו, תוותר לו. אז גם אנחנו אומרים לכם, תוותרו לו, תוותרו. לוותר. מישהו עקף אתכם בתור, מישהו עשה ככה, מישהו עשה ככה, וזה, ואתם מוותרים. לעזור, כפשוטו, כל אחד. בממון, בעזרה גופנית, בעזרה נפשית, כל דבר שאפשר לעזור, לעזור. והעיקר לא לצעוק על אף יהודי. אנחנו רואים שהשיח היום הוא שיח של צעקות. כולם צועקים על כולם. אז אנחנו נהיה חזקים לקיים את הצוואה הזאת קודם כל. קודם כל, להתפלל על זה. ריבונו של עולם, תרחם עליי, זכה אותי לקיים את הצוואה של רבי יהודה זאב לייבוביץ', עליו השלום. לרחם, לוותר, לעזור. ולא לצעוק על אף יהודי, בעזרת השם. אז גם אתם תזכו לזה בעזרת השם. עד הפעם הבאה, שיהיו לכם בשורות טובות, כל טוב.